שלום ברונו. שלום ריקרדו. תודה שבאת, אשמח אם תוכל לספר לנו מה הסיבה שהגעת לטיפול ומה תוצאותיו. אוקיי, הגעתי בגלל מחלת קרון, אני סובל ממנה כבר 12 שנה כמעט. אני היום בן 29, הבחנו אותי בסביבות גיל 17-18. בגיל 17 התחלתי לסבול מכאבי בטן כל כמה שבועות. כאבי בטן, עיוותות רציניות במעי, ממש מתפתל מכאבים, מלווה בשלשולים, מקאות, ובאמת בהתחלה הרופאים יחסו לזה כגזים, אולי מעי רגיז, פשוט פתרו אותי בתרופות רגילות לעיוותות במעיים, וזהו. זה לא עבר, זה לא עזר. לקראת הגיוס יצא לי איזשהו אובסס, הלכתי לרופא והוא אמר שצריך לנתח אותו. בניתוח הרופא שניתח אותי חשש שזה לא בדיוק אובסס, זה כנראה התחלה של פיסטולה. באמת הוא ניתח אותי לא רק בשביל לנקז אלא גם כדי לסגור פיסטולה, והוא חשב שזה סימפטום של מחלת קרון ושלח אותי לעשות שיקופים, קולונוסקופיות, כדי לאשש את זה. הבדיקות באמת יצאו חיוביות למחלת קרון, ואז בעצם התחילו לתת לי את התרופה הראשונית, שזה היה רפסל. כמה חודשים עם הרפסל, לא חל שיפור בכאבי הבטן. במקביל הפיסטולה לקח לה זמן להיסגר, אמרו לי שזה ייקח גם זמן להיסגר בגלל הקרון. דיברו במונחים של חצי שנה, שנה, אולי אפילו יותר. במהלך התקופה הזאת כמובן זה מקלחות 4 פעמים, 5 פעמים ביום כדי לשמור על האזור נקי. פשוט אורח חיים סדיר לא קיים. או שאני עם כאבי בטן, או שאני במקלחת, זה בערך הייתה התקופה שאחרי הניתוח. ונתנו לי גם טיפול רמיקייד, לווריד כמה פעמים, כדי לעזור לסגור את הפיסטולה ולהקל על הקרון. גם לא ממש עזר, הפיסטולה בסופו של דבר נסגרה אחרי שנה וכמה חודשים, חודשיים, 3. כאבי הבטן גם לא נעלמו, אז נתנו לי בודיזון בשלב הבא. הבודיזון גם חל שיפור מסוים, אבל לא החזיר אותי לאורח חיים סדיר. עדיין הייתי סובל הרבה מכאבי בטן, שלשולים, מקאות. באותה תקופה איבדתי 15 קילו. הייתי פשוט מרותק למיטה. בשלב הזה התחלתי גם לחפש דברים לא קונבנציונליים בשביל ריפוי. יש לי משפחה בברזיל שהמליצה לי על רופא הומאופת שהם מטופלים אצלו. לטענתו יש לו הצלחות עם חולי קרון. טסתי לשם, נתן לי תרופות, הכין לי תרופות, וכמה חודשים עשיתי את הטיפול פה בארץ. שוב, לא עזר, עדיין כאבי בטן, עדיין שלשולים, ימים שלמים במיטה. ושוב פעם פניתי לעזרה, הגעתי לפרופסור רחמילביץ' בהדסה. הוא באותה תקופה עשה איזשהו ניסוי לסינון נוגדני דם. הסכמתי להשתתף בניסוי שלו. בעקבות הניסוי חל איזשהו שיפור, אבל זה 3 פעמים בשבוע לעשות סוג של דיאליזה, ואחר כך השיפור גם לא החזיק לי הרבה זמן, אז ככה שזה לא היה בדיוק פרקטי. ואז הוא המליץ לי על אימורן, שזה בעצם התרופה שאני מטופל בה גם עד היום, שהיא באמת התרופה שהכי הרבה עזרה לי. בסופו של דבר האימורן הורידה את ההתקפים למינימום, שזה כבר לא ימים שלמים במיטה, זה התקפים 3 פעמים, פעמיים בחודש, שזה עוד
במצב שלי, מה שחוויתי עד אז היה שיפור משמעותי. אבל עדיין, אני לא יכול לאכול רגיל, אני לא יכול פירות, ירקות, כל דבר עם סיבים, כל דבר... הדיאטה די מוגבלת ומצומצמת, כמו כל חולה קרון אני מניח. אבל איכשהו הסתדרתי עם זה. הגעתי לריקרדו כי לטווח ארוך האימורן פגע בי בדברים אחרים. כמובן זה מדכא את מערכת החיסון, אז הייתי סובל משפעת, מצטננויות, כל דבר שיש באוויר. הייתי סובל ימים, שבועות. אז אם זה לא היה קרון, אז זה היה פשוט מחלה אחרת שהייתה מגבילה אותי. והגעתי לריקרדו דרך אבא שלי, שגם מטופל. אחרי חודשיים של טיפול הרגשתי הקלה אדירה בסימפטומים. הסימפטומים נעלמו לחלוטין. לא חוויתי התקף אחד מאז שהתחלתי את הטיפול. לא שלשולים, לא הקאות, לא כאבי בטן. התחלתי לאכול רגיל. ירקות ופירות חזרו לדיאטה שלי. סיבים גם. וללא תופעות לוואי לאחר מכן. כלומר, חזרתי פשוט 10 שנים אחורה מהבחינה של תזונה. המשקל שלי חזר ממש לנורמה. במקביל, כשפניתי לרופא המטפל שלי והצגתי בפניו את הסימפטומים ומה שאני מרגיש היום, הוא הוריד לי את המינון של האימורן, בתקווה שנמשיך ולהוריד את המינון, שזו אחת הסיבות שבכלל הגעתי לריקרדו. לטווח הארוך נחרדתי לגלות מה ההשפעות של האימורן לטווח הארוך. ואפשר לומר שחזרתי לאורח חיים די סדיר. ספורט, חזרתי לעשות ספורט בלי שום בעיה. אני יכול להתחייב לחופשות ארוכות, כי אני לא חושש יותר שאני אהיה מרותק חצי מהחופשה במיטה. אז זהו, אני רק מקווה באמת שניפטר מהאימורן ושנמשיך ככה. תודה רבה ששיתפת אותנו. להתראות. ביי ביי.